תפסיקי להשתמש בפדים או תחבושות כדי להתמודד עם דליפות השתן שלך, כי עכשיו יש פתרון מהפכני ששינה לאלפי נשים את החיים. כמה עוד אפשר לשים על הגוף שלך דברים שרק גורמים לך לגירודים, אדמומיות, אי נוחות יומיומית, ובהרבה מקרים אפילו גירוי חמור ופטריה. והכי עצוב, כולנו כבר יודעות שזה מזיק. הגוף עצמו צועק לנו את זה כל יום מחדש. הפד זז בכל צעד, גורם ללחות, זיעה, וכשהשתן נספג, את נשארת עם תחושת רטיבות מגעילה שגורמת לך להרגיש לא בנוח. ולהעביר ככה כל יום בעבודה, זה בלתי נסבל, אבל בלי הפד, המוח עובד שעות נוספות רק מהפחד שתשתעלי או תצחקי חזק מדי, ואת מוצאת את עצמך כל הזמן חוששת מהדליפה הבאה ותלויה בשירותים הקרובים. ולמרות כל זה, אנחנו עדיין ממשיכות לקנות עוד חבילות כל שבוע, ולהוציא עליהם כמעט 2,500 שקלים בשנה, רק כי אף אחת לא הראתה לנו שיש דרך אחרת. אז מה הפתרון? תכירי את תחתוני הספיגה של וולנה. תחתונים שנראים רגילים לגמרי, אבל נותנים לך הגנה שהפדים והתחבושות אפילו לא מתקרבים אליה. הם בנויים עם טכנולוגיית ספיגה של 3 שכבות חכמות שסופגות מיד את הדליפה ומשאירות אותך יבשה לגמרי ליותר מ-12 שעות. בלי ריח רע ובלי תחושת רטיבות מגעילה כמו שהיית מרגישה עם הפדים. הם כלילים, נוחים, נשיים, ואף אחד לא יראה שאת לובשת אותם. וזה כל הקסם. בנוסף, הם חוסכים לך אלפי שקלים, כי במקום לבזבז כל חודש על פדים, את משתמשת בתחתונים רב פעמיים שיחזיקו איתך שנים קדימה. הבד שלהם עדים לאור, בלי כימיקלים, ונותן לאור שלך להשתקם מהנזק שהפדים גרמו לו. מאז שאני משתמשת בהם, אני מעבירה יום עבודה שלם בלי הפחד שתתפוס אותי דליפה במצב לא נעים, ואני סוף סוף מרגישה שהשקט הנפשי שלי חזר אליי. אז אני באמת ממליצה לך לנסות, במיוחד עכשיו כשיש להם מבצע מיוחד שעדיין זמין. ובכל הזמנה גם יש לך איתם 30 ימי ניסיון ללא שום סיכון. אז במקרה הגרוע, קיבלת את הכסף שלך בחזרה, אבל במקרה הטוב, החיים שלך השתנו והפסקת לזרוק כסף על פדים. אז כנסי לאתר של וולנה, הזמיני לעצמך ותחזרי לספר לי איך זה שינה לך את היום.